הלכות נפלאת 2000 ד' היא בנויה על, על, על תורה כף ד' בליקוטי מוהר"ן. ששם בתורה כף ד' רבנו מסביר, פה נקרא את זה בתוך, בתוך הליקוטי הלכות, שהדרך עשיית המצווה בשמחה זוכרים להעלות השכינה מהגלות. שעיקר עשיית המצווה זה בשמחה. עיקר העלייה זה השמחה של המצווה. ועל ידי השמחה של המצווה זוכים להעלות את השכינה מהגלות. ולעלות מדרגה לדרגה ומעולם לעולם, כי העלייה ברגע שהיא מתחילה, אז היא לא נפסקת. עד שזוכים לעלות למעלה, למעלה, עד שזוכים להשיג אור האינסוף, נתמתי ולא מתי. שהוא למעלה, למעלה מנפש רוח נשמה, למעלה מהספירות. זה עולה ועולה, העלייה של הקדושה היא עולה למעלה, למעלה, למעלה מהספירות, למעלה מנפש רוח נשמה, עד אור אינסוף ממש. ואז אפשר להגיע אליו בפנת מתי ולא מתי, כי אור אינסוף אי אפשר להשיג אותו, כי הוא אינסוף. אין שם כל זה יותר ממה שכתב שם. שמפנימיות הברכה, שהם דקות הברכה, כי הברכות זה כבר שמה מגיעים עד, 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 עד חסד, חסד, גבורה תפארת, אז לשם נמשכות הברכות, אז מפנימיות הברכות נתברך המסדר וימשב את המוחין. זה הסוד של כל התורה הזו, זה הכוח הזה שנקרא מסדר וימשב את המוחין, שכונת כתר. הכתר הוא למעלה מהמוח, הוא למעלה מהראש. הכתר יושב לו, יושב למלך על הראש. והכוח של הכתר זה הכוח של המיישב והמסדר. הכוח שלו דווקא לעצור, כי העלייה היא כל הזמן היא במרוצה. הקדושה שהיא עולה, היא עולה במרוצה. רוצים להשיג אור אינסוף, הבן אדם שהוא משתוקק להשם, הוא רץ. ופתאום יש איזה כוח שעוצר אותו ומעכב אותו. ודווקא הקטר, שהספירה העליונה היא, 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 היא הספירה, שם הכוח הזה שונת המעכב ומסדר את המוחין, לבל יערסו לעלות אל השם. כי האדם שהוא חפץ בהשם ורוצה את השם, מתגעגע להשם, הוא מתחיל לעבוד והוא רץ אל השם, הוא בסכנה שהוא יפרוץ את המדרגה שלו, ויעלה למעלה במדרגה שלו והוא יישרף שם. אז הכתר זה הכוח, שם הכוח המעכב המסדר, שעוצר אותו שהוא לא יפרוץ ויעלה למעלה למדרגתו. שעל ידי בחינת הרדיפה והמעכב, עכשיו נעשה פה, עכשיו קונפליקט, נעשה פה עכשיו איזשהו מחלוקת. כי מצד אחד המוח והקדושה עולים, רודפים להשיג אור אינסוף, רוצים לעלות, לא אכפת להם כלום. הם רוצים לדבק, להיכלל באור אינסוף ולא אכפת להם כלום, והכוח הזה עוצר אותם. אז נעשה פה הקאה, ביטוש, הקאה, ומהקאה הזאת נפתחים תשעה היכלים, זה לא מתדבקים, זה לא מתיידעים. ועל ידי זה נעשה מבחינת תשעה היכלים, שאדם משיגים אור אינסוף. בהחלות האלה שם משיגים את האור אינסוף, לא כמו שהוא, אלא לפנת מתי ולא מתי, נוגע לא נוגע. שזה המקסימום שאפשר להגיע כל אחד ואחד במקום שהוא שם, יש שם כל זה היטב. אז הסוד של, אז כל ההלכה הזו של נפילת אפיים ד' הולך לפי על הסוד הזה. נפילת אפיים, שזה התפילה שאחרי העמידה, שבתפילת עמידה האדם הוא בוער להשם, הוא רץ להשם, מי התחלה, מי קורבנות, כל התפילה הולכים ועולים, הולכים ועולים, עולם אחרי עולם, מגיעים לעמידה, פתאום הופ, נפילת אפיים, יורדים למטה, למטה, עד על הפנים. אז זה הכל אותו הסוד, ונקפוץ מפה, נלמוד את זה לא כסדר היום, רק כדי ככה להכין את הזמנים שבאים לקראתנו, כמו שהרב ביקש, שנדבר על פרשת שקלים, על פורים, וזהו, כי תישא את ראש בני ישראל, לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו, ולא יהיה בהם נגף, ויפקוד אותם. זה ייתנו, וכולי, מחצית השקל בשקל הקודש, מחצית השקל, תרומה להשם. אז לפני פורים, פרשה ראשונה קוראים לפני פסח, ארבע פרשיות, שתיים לפני פורים, שתיים אחרי פורים, והראשונה שבהם זה כתיסה, פרשת שקלים. כמובן בפירוש רש"י, בדברי חז"ל, שלא יהיה בהם נגף. למה צריך לתת איש כופר נפשו, שלא יהיה להם, לא יהיה בהם נגף? למה שיהיה בהם נגף? שהמגפה תוכל לשלוט חס ושלום על ידי המניין. כי כשסופרים את ישראל, אז זה סכנה. אז המגפה יכולה לשלוט. על כן ציפתה התורה שייתן כל אחד מחצית השקל, כדי שלא יהיה בהם נגף. כמובן בפסוק גופה. בגוף הפסוק כתוב, ולא יהיה בהם נגף, כי עיקר אכילת הסתרא דמותא, חס ושלום, נמשכת מבחינת מניין. שאומנת ביקשו חשבונות רבים. ברגע שיש מניין, ישר יש אחיזה על הקליפות שם, כמו שבאדם הראשון, כאשר, והאלוקים יצר את האדם ישר. והמה ביקשו חשבונות רבים. והמה, ברגע שנהיו המה, ברגע שנבראה חווה, ביקשו חשבונות רבים. ישר מתחיל פה אחיזת הקליפות, שנמשך, אז החשבונות האלה, המניין הזה, אחיזת הקליפות, במניין נמשך על ידי פגם את צדה, טוב ורע, שאז נגזר מיטה על העולם. ואז סתרא דמותא יכולים לשלוט בכל מקום שיש מניין. כי עיקר פגם את צדה, טוב ורע, אז ביקשו חשבונות רבים, שגם כל החוקרים הנכנסים בחקירות וקושיות למעלה משכלם.
הביקשו חשבונות רבים, זה מאז חטא עץ הדעת עוברה, יש לנו את התאווה הזאת להיכנס במוח שלנו בכל דבר, להבין הכל, לדעת את הכל, שום דבר שלא יישאר מעורפל, שום דבר שלא יישאר לא ברור, אנחנו רוצים הכל לדעת, הכל להבין, ואז משנים שרים, כל המחקרים, כל הכופרים שהם רוצים לחקוב, להבין הכל, אפילו דברים שאי אפשר להבין אותם, כי במוח שלנו יש דברים שאי אפשר להבין אותם, המוח הזה הוא מוגבל, הוא נברא מוגבל, אפילו אדם הראשון, כאשר הוא נברא בלי אחיזת הרע בו, אבל כל פנים, הגבלה במוח הייתה לו, הגבלה בשכל הייתה לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יצא דעת טוב ורע, אל תאכל ממנו, זה היה בלתי אפשרי, זה היה למעלה מדרגתו, על זה אמרו שחזל, שהאדם הראשון הציץ, ומה שלא היה לו רשות, להיכנס בשאלה, בחקושיה, בחקירה הזו, מאיפה יש רע בעולם, הרי הקדוש ברוך הוא כולו טוב, ואין עוד מלבדו, אז מאיפה יש רע בעולם? זה קושיה, זה נעוץ בשורש הכתר, זה נמצא למעלה למעלה בעולמות עליונים, וזה היה למעלה משכלו של אדם הראשון באותו הזמן, אם היה מחכה וממתין, השכל שלו היה גודל, ואז הוא היה יכול להשיג גם את זה, ואז הכל היה נפטר בלי בעיות, אבל כיוון שאני רצה להכניס להבין את זה לפני הזמן, כי נחמד לכתוב העץ להשכיל, הוא ראה שהוא טוב להשכיל, אפשר להבין שם דברים שהוא לא מבין אותם, אז הופ, נפל בזה. אז משם באים עכשיו כל החוקרים, שאפילו שהם אנשים קטנים מאוד מאוד, לא כמו אדם הראשון, לא, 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 על פית המיליונית מלדה מאדם הראשון, כבר רוצים להבין את הכל, כבר רוצים לדעת כל דבר. אז הם נכנסים בחקירות וקושיות, להבין את השם, להבין איך העולם מתנהג, איך להסביר את כל התופעות שיש בעולם, עד שבאים על ידי זה לכפירות גדולות ולאפיקורסות גמורה, ובאמת ששם הבלבולים אדירים, כי הקדוש ברוך הוא לא מנהיג את העולם בשכל המובן. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בשכל שהוא למעלה מהשכל האנושי, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכיי, כי באמת אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם, וכמו שכתוב, הנה בדבר השם עשו וחוכמה, חוכמת מה להם, חוכמת מה, מה זה כלום, חוכמת שום דבר, חוכמת כלום, כי השם יתברך לת מחשבה תפיסה בכלל, אי אפשר לתפוס את השם יתברך, הוא חכם למעלה מהחוכמה שלנו, הוא חוכמה בעצמה, ואי אפשר לדע מלוקותו יתברך כי ימדי מעשים טובים. הדרך להכיר את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, זה על ידי שמתדבקים בדרכיו. על ידי שאדם נדבק בדרכיו ומהפך את עצמו להיות כמה שיותר קרוב להשם, ככה נפתח המוח שלו להכיר את השם. היינו, על ידי עשיית המצוות בשמחה, והעיקר המעשים טובים, הוא עושה את המעשים טובים, את המצוות בשמחה, שהוא שמח שיש לו חלק באלוקות. זה הכל, לא מזה שהוא נהיה גדול, לא מזה שהוא נהיה צדיק, או אני לא יודע מה, או איזה בן אדם מרגיש את עצמו, איזה בן אדם טוב, זה לא השמחה שלנו, השמחה שלנו שזוכים להידבק באלוקות, זה הכל, זוכים לעשות רצון השם, והמצווה, השמחה הזו היא מעלה את הכל, שעל ידי זה דייק, דווקא על ידי השמחה זוכה לעלות למעלה, מעלה, עד שזוכה להשיג אור אין סוף, בפנת מתי ולא מתי, השמחה הזו היא מתחילה את הרדיפה, השמחה הזו מתחילה את העלייה של הקדושה, ואז מתחיל הבן אדם לרדוף אל השם, המוח שלו מתחיל לעלות, מתחיל להיפתח, בפנת, ועד שהוא זוכה להגיע למעלה למעלה, למדרגת הכתר, ששם נפתחים להיכלים, תשעה היכלים הנ"ל, שזה עיקר השגת אלוקות, אשרי הזוכה לזה, שם כל הצדיקים זה מה שהם זוכים, לתשעה היכלים האלה, ועיקר תכלית שלמות התיקון, שזוכים על ידי עשיית המצווה בשמחה, ומה שזוכים על ידי לתקן, תמונת המסדר והמיישב את המוחים. עיקר העבודה זה אחרי שכבר אדם זכה להתחלה של עשיית המצווה בשמחה, עכשיו עיקר העבודה זה לא הריצה, עכשיו עיקר העבודה זה הפוך, זה דווקא לבנות את הכוח שעוצר את המוחין, לדעת מתי לעצור, מתי להתעכב, מתי לתת לקדוש ברוך הוא לעשות את שלו, שהוא בחינת כתר שהוא גבוה מן הכל, זה המסדר בהם יושב את המוחין, ואף על פי שזאת הבחינה הוא כמו מונע ומעכב, לאדם נראה שזה עוצר אותו, לאדם נראה שזה מעכב אותו, כי הוא מעכב את המוחין מרדיפתן לסיגור אין סוף, זה פשוט, זה מתבטא בעולם בכל מיני תופעות שמפריעות לו, האדם רץ אל השם, הוא רוצה להשיג את השם ופתאום באים לו כל מיני הפרעות, כל מיני מניעות, בפרט מאשתו, אשתו זה הכתר שלו, אשת חיל יתר את בעלה, זה העבודה שלה, זה התפקיד שלה, כאשר אדם מגיע, הוא רץ יותר מדי, תפקיד של אשתו זה לעצור אותו, והוא רואה אותה והוא רוצה להעיף אותה הצידה, מה את מפריעה לי, מה את מעכבת אותי, ופה הטעות, העיקר זה לבנות את הכוח הזה שהוא ידע לעצור, ברגע שהיא עוצרת אותו, ישר לעצור, לא לרדוף, לא לשבור את המחיצה, אלא לעצור, ואף על פי שבפנים הוא רוצה מאוד מאוד, אז דווקא מההכאה הזאת שהוא עוצר, והוא לא הולך נגדה, והוא לא פורץ את הגבול שגובלים לו מהשמיים, אז דווקא על ידי זה הוא משיג אור אין סוף. ואף על פי שזאת הבחינה הוא כמו מונע ומעכב, כי הוא מעכב את המוחין מרדיפתה להשיג אור אין סוף, אף על פי כן, באמת, עד רבה, זהו עיקר תכלית שלמות תיקון המוחין, זה עיקר השלמות, ואי אפשר להשיג שום השגה אמיתית, כי אם עד איזה דייקה, דווקא על ידי העיכוב שמעכבים אותו, דווקא על ידי הצירה שעוצרים אותו, דווקא על ידי זה, הוא משיג אחר כך את כל ההשגות,
דהיינו זה תיקון המסדר והמיישב, שהוא בחינת כתר, שהוא כמו מעכב את המוחין מרדיפתם, זה נראה לו שזה עוצר אותו, זה נראה שזה לא טוב, זה נראה שזה מהקליפות, אבל זה, לפעמים זה יכול לבוא מהקליפות. לפעמים הקליפות גם רוצים לעצור אותו, זה כוח אחר שהקליפות רוצים לעצור אותו, וצריך לדעת לזהות מתי זה מהקליפות ומתי זה מהקדושה. אשתו זה מהקדושה, זה לא שאלה בכלל. זה לא שאלה אם כן, יש לו אישה שהיא מתנגדת בדעת בעצם, אז שוב, שם צריך כבר חשבות, צריך ללמוד איך להתנהג עם זה. זה גם לא פשוט, אין מצב כזה שאדם יכול להעיף את אשתו לצד ולא תחשב בה. זה אף פעם לא ככה. אפילו רבי נתן, שהיה מצב שהיה לו התנגדות בבית, ואשתו הייתה מתנגדת בדעת, והוא לא היה יכול לשמוע לה בכל דבר שהיא אומרת, בכל זאת, הוא היה צריך מאוד מאוד לדעת מתי, עד כמה לפרוץ ועד כמה להתעכב. ופעם אחת שרצה לנסוע לרבנו ולא היה לו כסף, אז הוא רצה למכור את ה... היה לה מטפחת עם, לא יודע, עם קישוטים מכסף או מזהב, מטפחת יקרה, שהיא קיבלה לחתונה, והוא רצה למכור את זה, למשכן את זה, בשביל שיהיה לו כסף לנסיעה. רבי נפתלי אמר לו, תעזוב, עד כאן, אתה תעשה את זה, יגת. זה יותר טוב שלא תיקח את זה ותסמוך על השם שהוא ישפיע לך פרנסה, ישפיע לך את הכסף לנסיעה, והוא שמע בקולו וכל החיים הוא הודע לו על הדבר הזה. כי אם הוא היה טיפה הולך יותר מדי, הוא כבר היה מקלקל את הכל. וזה צריך לזה דקות ועדינות ורגישות מאוד גדולה לדעת מתי לעצור. אפילו שאדם פורץ והוא מרגיש שהוא חייב עכשיו לא לשמוע בקולו של אף אחד וללכת קדימה, שיש מצבים כאלה, צריך להיות מאוד מאוד רגיש. זה לא מתיר, הוא לא מכבש, זה לא מתיר לו עכשיו להרוג את כולם, לפסול את כולם, אין דבר כזה. צריך להיות כזה, בכזה עדינות, בכזו רגישות. אבל בדרך כלל זה אנחנו לא מגיעים למצבים האלה. בדרך כלל המונים שלנו זה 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 הם צווי מניעה, מי יודע מה, מי יוצא לפועל. זה רק מניעה שלנו, לא אשתו זה לא מניעה שלו. בדרך כלל מה שיוצרת אותו זה אומרים לו, לאט לאט תמשיך לרצות, תמשיך לחשוף, אבל תחכה, תתפלל עד שיפתח לך הפתח, כי אתה רץ מהר מדי, תעצור, תרגע, תמתין. העניין של הכוח המעכב זה להתעכב, זה לא להפסיק, זה לא להירדם, זה להתעכב, להמשיך לרצות, כי דווקא מההכאה נפתח כל התשעה היכלים. אז זה לזה חוכמה אדירה והרבה ניסיון והרבה הרבה שימוש תלמידי חכמים לדעת איך להתנהג בזה בכל מצב. וזה הכתר, שכונת המעכב והמסדר והמיישב את המוחין, הנעל, זה אי אפשר להשיג, כי אם זה עשיות המצוות מעשיות דייק, האדם זוכה לזה דווקא על ידי זה שהוא פשוט עובד את השם פשוט, במצוות מעשיות, והוא עובד את השם בשמחה, אף על פי שהוא לא זוכה למדרגות שהוא רוצה, כי הוא רוצה מאוד, הוא רוצה המון, הוא רוצה, הוא רודף להציג את אור אין סוף, ואיפה הוא עובר, איפה אור אין סוף, עם כל זה, לעשות את מה שהוא עושה בשמחה. דהיינו יודע לעשות את המצוות בשמחה, כי עיקר תכלית שלמות השמחה הוא שם, בבחינת כתר, בבחינת בשמחת עולם על ראשם. עיקר השמחה זה דווקא מי שיודע איך לעצור. מי שלא יודע איך לעצור, הוא אף פעם לא יהיה שמח. הוא תמיד יהיה חסר לו, תמיד יהיה עוד, אין סוף זה אין סוף, הוא תמיד לא ישיג את האין סוף, הוא תמיד יהיה רחוק מהאין סוף. אז אם הוא לא יודע מתי לעצור, הוא לעולם לא יהיה שמח באמת. בשמחת עולם על ראשם, על ראשם דייקה, בבחינת כתר, גולגלת שהוא בבחינת על ראשם. כי הכתר הוא על הראש, כי הוא עולה למעלה מהראש והמוחין, זה למעלה מהשכל. זה שוב אותה נקודה שמישהו הולך בחוכמה ובשכל, רוצה להבין כל דבר, הוא לא יכול להבין את זה. מה פתאום שאני אעצור? מה פתאום שאני אבטר לה? מה פתאום שעכשיו, בעל מה, על שטות? כי תמיד זה מתלבש בדברים פשוטים, דברים, נראה לבן אדם טיפשי, ופתאום אשתו מתעקשת על זה, פתאום, מה, עזבי, בשביל השטות הזאת, כן, בשבילך זה שטות, בשבילך זה לא שטות, זה לא שטות, זה נראה לך שטות, זה איתות מהשמיים, תעצור, תמתין, אתה צריך עוד כוחות, להשקיע כוחות, ההכאה הזו, זה מה שיפתח לך, זה מה שיפתח לך את המוח, יפתח לך את הדעת. אבל המוח של הכתר הוא בלתי ניתן להשגה. אי אפשר להבין למה צריך לעצור. צריך לעצור, כי אתה צריך לעצור, זהו, נקודה. כי הוא המסדר ומיישב את המוחים. ושם עיקר השמחה. דווקא שם, דווקא איפה שהאדם הוא מתבלבל, והוא לא מבין כבר מה רוצים ממנו, והוא לא יכול, והוא לא יודע מה, ומצד עצמו כבר רוצה להתייאש, רוצה ליפול כבר, אומר מה זה שווה, כל מה שמתייאש, דווקא שם, אם הוא יצליח לעצור את עצמו, ולהמשיך לרצות, זה כזה, אתם רואים, זה עבודה כפולה, מצד אחד הוא רודף, הוא רוצה לסיגור את זה, מצד שני רוצה, הוא לא לוחץ אפילו מילימטר קדימה, כיוון שעצרו אותו הוא נעצר, וממשיך לרצות, אבל הוא לא פורץ. זה עבודה כפולה, זה עבודה קשה. יש בה סתירה פנימית, ודווקא שם עיקר השמחה. מי זוכה לתפוס את הנקודה הזאת,
הוא זוכה שהשמחה תפרוץ בו, השמחה פתאום תגאה בתוכו, ושמחת עולם על ראשם, והעיקר שזאת השמחה עולם ועולם העשיית דייקה, והכל תלוי בזה שבאותה זמן הוא לא מתבלבל, והוא לא נופל בייאוש, לא נופל בדיכאון, לא הולך לי, לא מצליח לי, לא עוצרים אותי, לא נותנים לי, דווקא עכשיו הוא מתחזק בתפילה פשוטה, להתפלל מילה מילה, להתפלל בכוונת הלב, לקיים את התורה, את מה שהוא מקיים, את הסדר שלו, את הלימוד שלו, את המצוות שהוא מקיים, דענו כשזוכים לעשות מצוות בשמחה, ועשה את הכל בשמחה רבה, כי איך אני אהיה בשמחה, עוצרים אותי ולא נותנים לי, זו אמנות, זו אמנות, בשביל זה נותנים שקלים, עוד מה אנחנו נראה, שזו אמנות, זה דבר, זה מחצית השקל, זה דבר שהוא קשה לעמוד עליו, זה לא נתפס בשכל, זה נתפס רק בלב של בן אדם שהוא רגיש, שהוא רוצה את השם, הוא כוסף להשם, הוא לא רוצה להיות גדול, הוא לא רוצה לעשות מצוות בשביל להצליח, בשביל עצמו, אלא הוא רוצה את השם, הוא רוצה לדבק בהשם, אז הוא זוכה להרגשה הזו, העדינה הזאת, שזה לא בשבילי, זה לא בשבילי, אני ברוך השם, אשרי חלקי, שאני זוכה לגעת בקודש, זה לבד מספיק, להיות שמח כל הימים, אפילו שאני הכי קטן שבקטנים, אני נוגע בקודש, איזה ניסים, אדם כמו אני צריך להשליך אותו מכל המדרגות, היה צריך עכשיו לזרוק אותו לביוב ולהוריד את המים, והנה לא עושים את זה, נותנים לי לגעת, נותנים לגעת בקודש, נכון, זה נמוך, נכון, זה מעט, אבל אני, בשבילי זה אין סוף, בשבילי זה למעלה למעלה מה שמגיע, אז ודווקא אז שאדם זוכה לדעת את המעצור שלו, את המעכב שלו, אז הוא יכול לשמוח, שאז דרך כלל זוכים את כתר, ואז הוא יכול להבין, לא להבין אלא להשיג את הכתר שהוא המסדר והם יישב את המוחים. שעד איזה דייקה נעשים התשעה היכלים, ודווקא לזה נפתח לו הדעת, נפתח לו המוח להשיג אור אין סוף. שעד איזה דייקה משיגים אור אין סוף, נטמעתי ולא מעתי, נוגע לא נוגע, כי יותר מזה אי אפשר. אין בעולם הזה מצב של, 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 של השגה שהיא אור אין סוף ממש. אי אפשר להשיג את זה, כי המוח לא בנוי לזה. כי עיקר שלמו זכות הצדיק, שזוכה עדי מעשיו הטובים, שזוכה לבנת כתר. זה המעלה של הצדיק, כל ההבדל בין הצדיקים זה כמה הם זוכים למעלה ההיא, שהוא גבוה מן הכל, שהוא מבחינת המסדר והמיישב, כמה הם יכולים לעבוד את השם בשמחה, כאשר עוצרים אותו מכל וכל. בכלל, הקדוש ברוך הוא יכול להסתיר פניו לגמרי מהם, והם לא נופלים מזה בדעתם בכלל, הם שמחים וססים, ועובדים את השם בחיוס ובשמחה, כמו סיפורים של הבעל שם טוב, שהודיעו לו שאין לו עולם הבא. אז זה היה לו קשה ברגע הראשון, אבל הוא התגבר, הוא אמר, ככה אני עובד את השם בלי עולם הבא. זה היה בליל פסח, באמצע הגדה של פסח, לא אכפת לו, אז בלי עולם הבא, כן עולם הבא, לא, אני עובד בשביל עולם הבא, עובד את השם בחיות, בשמחה, בהתלהבות, זה מדרגות אדירות. שעד איזה עיקר השגת אלוקות, ודווקא על איזה משיגים את השם, זה לנו השגת אור אין סוף, וזהו החילוק שבין אדם למלאך, שהאדם הצדיק הוא גבוה הרבה מן המלאך, כמובן, ועיקר החילוק בנת השגת הכתר. כי לבנת השגת הכתר הנ"ל אין זוכים, כי אם על ידי מעשי התחתונים, דייקה, למלאכים לא, אין שייכות לזה בכלל. דווקא מעשי התחתונים, דווקא אנשים שנמצאים פה בעולם העשייה, והם עובדים את השמור בעובדות ומעשים טובים, דייקה, הם יכולים להשיג את אור הכתר. ובשביל זה נברא אדם בזה עולם השפל, לעובדה ולשומרה. לעובדה ולשומרה, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון לעובדה ולשומרה, לעובדה בפיקודים דעשה, ולשומרה בפיקודים דלא תעשה. כדי לזכור לבנת הכתר הנ"ל, הכל היה בשביל להכין אותו, להכשיר אותו לאור העליון הזה, לאור האינסוף, לאור הכתר, שהוא תכלית שלמות האדם. כי על ידי זה עיקר השגת אלוקות כנ"ל. כי השם יתברך ברוך הוא מרומם ומנוסה למעלה מכל המחשבות מאוד מאוד, שוב הוא חוזר לדבר הזה. שהטבע שלנו אחרי החטא הוא בדיוק הפוך, הטבע שלנו אחרי החטא הוא כמו החטא. זה הטבע שלנו, מה שאדם רצה בזמן שהוא חטא, זה מה שאנחנו רוצים עכשיו באופן טבעי. אנחנו רוצים להשיג את אור אינסוף, לא אכפת לי מכלום, לא מעניין אותי כלום, רוצה את האור אינסוף, אני רוצה רק אינסוף ולא פחות מאינסוף. והוא אומר, אי אפשר, אי אפשר, זה ברוך הוא, אין למוח שלנו השגה בו. כי לית מחשבה, תפיסה בכלל. ואין שום נוצר ונברא ונעשה ונאצל, תראו, נוצר ונברא ונעשה ונאצל, כל הארבע עולמות, למטה ולמעלה, למעלה. שלא להשיגו, אי אפשר להשיג את השם יתברך, כי השם עליון, נורא מאוד. נעלה על כל ההשגות של כל דרי מעלה ומטה. הקדוש ברוך הוא, אין, איפה הוא ואיפה העולם הזה? הוא למעלה, למעלה מהכל, הגדול ונורא מאוד. וכל בורי מעלה ומטה, כולם ירעדון ויפחדון מאימת שמו הגדול. לא מדברים עליו עצמו ברוך הוא, אלא מאימת שמו הגדול, רק שומעים את שמו, ישר נבלים, ישר נרתעים מגודל הפחד. מהשם יתברך, פחד פחדים, זה אלה שיש להם טיפה השגה, ישר הם מפחדים, אני שלא מרגיש כלום, אני יכול לדבר כל החיים, לדבר את הדיבורים האלה, אני לא מרגיש כלום, אבל אצלם, ההשגות שלהם בעולם המלאכים, זה פחד פחדים, אני אזכיר את שם השם, ומלאכים יחפזון, וגיל ורעדה יוחזון, בזוכרם אימות שמו וזכרו הגדול והנורא יתברך ויתעלה לנצח, וכמו שאנו אומרים בברכת קריאת שמע, בכל המוסים בהמה ויראה רצון קונה, והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מנתסים ומצרפים וכמה בפסוקים רבים
ודברי רבותינו זל וכל ברי מעלה ומטה, כל רועשים ובוערים ומתלהבים ורודפים עכשיו טעם להשיג השגת אלוקותו יתברך, ומרוב הדבקות שמרגישים והרצון העליון והנעימות שיש להם, אז כל הזמן הם רוצים להשיג את השם, הם רודפים במחשבתם כל הזמן להשיג את השם, אבל אי אפשר להשיג השגת אלוקותו יתברך, כי בפנת מתי ולא מתי. אי אפשר להיקל ילבה השם לגמרי, זה, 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 זה ביטול לגמרי, זה ביטול ממציאות. וזה אי אפשר להשיג את השלמות, כי אם על ידי העבודה של מעשה התחתונים די כאן. את ההשגה הזו של, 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 של תשעת ההיכלים, דרימה שנעשים על ידי, הבתישה וההכאה של הרדיפה והמעכבת, דווקא תלוי במעשים טובים. כי עיקר מניעת ההשגה, למה אי אפשר להשיג את אור אינסוף? למה אי אפשר להשיג את, את ספירת הכתר ומחמת ריבויו? הכל הבעיה שזה אור גדול מדי. אי אפשר להשיג את האור הזה, כי נשרפים שם, מתבטלים שם מרוב האור, מרוב הקדושה, מרוב הנעימות. זה כזו נעימות שאי אפשר לחיות בה. ומחמת ריבוי האור שאפשר לקבל כידוע, לכן עיקר מניעת ההשגה. אז מה עושים? איך עושים כלים לקבל אור כזה? עיקר הכלים וההיכלות לקבל האור בהדרגה ובמידה ונתמתי ולומתי, הם נשים על ידי התיקון הכתר דייקה, שהוא מסדר במעקה מיישב את המוחין, שהוא כמו מעקה ומונע את המוחין ברדיפתם, שעל ידי זה עיקר ההשגה. אז לכן צריך לתקן את הכוח המעקב, שהוא יהיה נפרס במקום הנכון, בשלב הנכון, ברגע הנכון, ובמידה הנכונה, כדי לעצור את המוח מלרדוף מעבר למידה, כל אחד לפי המוח שלו, כל אחד לפי המידה שהמוח שלו יכול להשיג. אבל איך זוכים לזה? לפרוס את המוחין, לפרוס את הכתר, את המחיצות, במקום הנכון, ברגע הנכון, זה אין זוכים, כי אם זה מצוות מעשיות דייקה. לזה צריך דווקא עבודה תחתונה, עבודה פשוטה. פשוט לקחת לולב בסוכות ולהתפלל שחרית ולברך על התורה וכל המצוות שאנחנו עושים, לתקבוע מזוזה וללכת עם ציצית, כל המצוות הם אלה שמתקנים את למעלה למעלה את הכוח של המעכב. כמו שאמרו רבותינו זל, שאמרו ישראל נעשה ונשמע, ירדו 60 ריבו מלאכים ונתנו שני כתרים על ראשם. כך על עם ישראל ירדו 60 ריבו מלאכים, שכמו 60 ריבו נשמות שעמדו שם בהר סיני, ירדו כנגד כל אחד, ירד מלאך אחד, 60 ריבו מלאכים, נתנו שני כתרים על ראשם, כל מלאך מחזיק שני כתרים, שני כתרים, זה כתר על גבי כתר, זה לא שני כתרים ככה, זה אי אפשר לשים שני כתרים אחד ליד השני, זה כתר על גבי כתר, מי שרוצה כתר, כתרים של ספר תורה, תראו את זה, תמיד יש כתר על גבי כתר, תמיד, אני לא יודע, של הספרדים, אני גם של הספרדים, עושים את זה בספר בעצמו, בתוך הארגז בעצמו, בונים אותו כתר על גבי כתר, שהכתר הראשון זה כתר נעשה, והכתר העליון זה כתר נשמע. נמצא שעל ידי קבלת התורה, בנת נעשה ונשמע, זכו לבנת כתר. שעל ידי זה עיקר ההשגה, במתן תורה הם זכו לשני הכתרים האלה, לכתר לנעשה וכתר הנשמע, כי זה עולם העשייה, הוא תכלית הגשמיות, והוא עיקר המסך המבדיל בפני השגת אלוקותו יתברך. זה באמת המסך הגדול והכבד, זה הגשמיות של העולם, שאדם רוצה דברים גשמיים, הוא רוצה תענוגים גופניים, וזה זה, זה, זה עוצר, זה מסתיר לו את התענוגים העליונים, את התענוגים הרוחניים, את השגת האלוקות. אבל כשזוכים לעבוד את השם בזה העולם, וזה עולם העשייה, כי כל מצווה ומצווה יש בה איזה ביטול. יש בה איזה ויתור שאדם מוותר על משהו מהעולם הזה, לקיים את המצווה. בין שהוא צריך להתגבר על איזה מידה רעה שמעכבת מזה, ובין שהוא סתם מבטל את הזמן שלו, את הכוחות שלו, במקום לעשות דברים שיכולים להספיק לו, להשיג לו דברים, כסף ואיזה דברים שהוא היה יכול להשיג, הוא מבזבז את הזמן ואת הכוחות לעשות מצווה. אז בוודאי שיש בזה תמיד, בכל מצווה יש ביטול. ואז הוא מבטל על ידי המצוות את המסכים של העולם הזה, בפרט שכל מצווה מכוונת לאן שמכוונת, היא פותחת לו בלי סוף שערים. וכשזוכים לעבוד את השם, בזה עולם העשייה, ולעשות מצוות, מעשיות בשמחה, אבל כאשר אדם זוכה לעשות את זה בשמחה, אז לא די שהמצווה הזו פותחת לו פתחים ומסירה ממנו את המניעות, היא גם מעיפה אותו למעלה. היא מתחילה להרים אותו למעלה. ככה הריבי, תשמעו איך שהוא כותב את זה בתורה כף ד', הוא אומר, אני אקרא את זה ככה בקיצור, נדלג על זה מנקודה לנקודה, אז תראו את זה בולט, אפילו שכאן זה גם כן לא ארוך. בתורה כף ד', יודע שיש אור שהוא למעלה מנפשים רוחים ונשמתים, הוא אור אין סוף, שהוא למעלה נפש רוח נשמה, ודע באות ב' שאי אפשר להשיג אותו אפילו בבנת מתי ולא מתי, אלא זה עשיות המצוות בשמחה.
ובעוד ג' שאדם עושה איזה מצווה, יש כוח במצווה ללך ולעורר כל העולמות לעבודת השם יתברך. כשאדם עושה מצווה בשמחה, אותה המצווה שהוא עושה, היא מתחילה להתפשט בעולם, והיא מעוררת כל מקום שהיא מגיעה, היא מעוררת את כולם גם כן להשם יתברך. עוד ד', ועל ידי ההתעוררות, על ידי ההליכה, נמשך ברכה לכל העולמות. ואז כיוון שבכל המקומות נעשה התעוררות להשם, נמשך לשם אור וברכה באותו מקום. כל מקום שמתעורר להשם, נמשך קודש לשם. זאת ה', ועיקר הברכה. מה נמשך לשם? מהי הברכה? אז כל הברכה נמשך, גשמים ופרנסה, הכל נמשך, אבל עיקר הברכה שנשפרים מהידיים ומשכל, שאני אומר את כל העליות האלה, זה עלייה מהרגליים, מהרגליים, לידיים, לידיים, למוחין, מדבר את כל זה בפנים, ואז העיקר ההשפעה שנמשך שכל, נמשך דעת לבן אדם, לכל אחד לפי רצונו, וצריך להמשיך אמונה תוך ברכת השכל, ואז שהשכל נפתח ומתחיל לרוץ להשם, תודה. אז שהשכל נפתח מתחיל לרוץ להשם, אז הוא זוכה להגיע אל הכתר, ואז פה פתאום הכל מתהפך, פתאום הוא צריך לעצור. עד עכשיו הכל רץ, כולם רצים, רצים עלייה אחרי עלייה, עלייה אחרי עלייה, ופתאום הם צריכים לעצור. ההיפוך הזה, זה הסוד הגדול. אז זה מתחיל בעשיית המצוות בשמחה, וזה מסתיים בעצירה של המעכב והמסדר את המוחין. כאילו, המעכב הזה זה בכוונה? זה בלי זה, כי אור אין סוף אי אפשר להשיג אותו. אם האדם ימשיך לרוץ, הוא יישרף. זה כמו לטוס לשמש. אפשר להגיע לאיזה מקום, צריך לעצור, אפשר נהיה חם מדי, תלוי מה עשוי החללית. אם זה עשוי פלסטיק, אז זה מהר מאוד זה ינמס. אם זה עשוי ברזל, אז זה יכול להיות קצת יותר. אם זה פלטינום, אז זה יכול עוד יותר קצת, אבל זהו. יש גבול, כמה שאפשר להתקרב. אז העיקר מתחיל בזה שעושים את המצוות בשמחה, ואז הכל מתחיל להתרומם. ואז הכל מתחיל לעלות. ואז זה עיקר התיקון. זה עיקר התיקון, וזה מתחיל הכל, כי זוכים עדיין מצוות המעשיות בשמחה, שמברר ומתקן ומעלה את מבחינת העשייה, שהוא מבחינת תכלית המסך המבדיל, כי כשאנחנו יורדים לתוך העשייה, לתוך עולם העשייה, שהוא המסך שמבדיל בינינו לבין השם, כי פה לא רואים כלום, הכל פה גשמיות, הכל מלובש פה באפר, וזה חוצץ לפני העיניים, לא רואים את השם. אז על ידי שאדם זוכה לרדת לתוך העולם הזה, לעשות מצוות, מצוות בשמחה, אז הוא מתחיל להתרומם, ואז הוא מעלה אותו לבחינת כתר, ואז הוא עולה ועולה ועולה, העליות של הדברים האלה שקראנו עכשיו, הם נעשות גם כן לא לבד, תמיד צריך לתת לב ולרצות את זה, אבל זה נעשה כמעט מלבד. ואז כאשר הוא זוכה להגיע אל הכתר, נתהפך ונעשה מנת העשייה, מנת מסך המבדיל, נעשה ממנו בחינת כתר. מה שהיה קודם, מסך מבדיל, נהפך להיות עכשיו גם מסך מבדיל, אבל לא שעוצר אותו, אלא שמעכב אותו. שהוא גם מנת מבדיל ברוחניות עליון, שזה המסך העליון, אנחנו תמיד נמצאים בתוך שני מסכים, אחד תחתון, שאסור לרדת תחתיו, לא לרדת לתוך קליפות, לא לרדת למעשים אסורים, אחד עליון, אפילו בקדושה, לא לעלות יותר מדי, שזה מרמז השם של רבנו, שזה נחמן, זה נון ונון, ובאמצע מוח, שהמוח הוא נמצא מלמטה, יש לו נון, נון, נון זה מחיצה, נון זה גבול, שלא ירד למטה, אם המוח יורד למטה, בן אדם מתפרק, אין כאן בן אדם, חוזר להיות בהמה. אבל אם הוא זוכה לגבול התחתון, הוא מתחיל לעלות, המוח מתחיל לרוץ, אז אומרים לו, טוב, אופן, יעלה עוד פעם נון. למעלה גם כן, אז זה תורה א', מי שמכיר תורה א', שיש יש, יש שם נון, שזה המלכות, ויש המוחין, שהם... הם עוד חטא, דרך חכמים בנחת נשמעים, אז נעשה חן, קודם מהנון נעשה, אחר כך נמשך השכל, לראות את השכל שבכל דבר, ואז נעשה מזה חן, ואז פתאום רבינו שם בברכה, הוא מסביר שיש... שהאיגל אדמת בא לספינטה, הגל שמטביע את הספינה כרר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 ר
הספינה, עד שמגיע מלאך, גל אחד שיש עליו צוציטה, יש עליו איזה ציצית של אש לבנה, והאש לבנה הזאת זה לא סתם אש, זה מלאך מזיק, שהוא עומד שם על המלאך, על הגל הזה, והוא מטביע את הספינה. הגל הזה מטביע את הספינה, זה אומר רבנו, זה המצוות האלה שהם למעלה ממידתו, שהם למעלה מהדרגה שלו, זה מצוות של ריבויו, זה אש לבנה, אף על פי שזה אש לבנה, זה מלאך מזיק הוא. אז, אז, אז תמיד יש לנו, אנחנו מתחילים את העבודה מהנון הקטנה, מהנון הראשונה, מהמסך התחתון, שהעולם הזה רוצה למשוך אותנו למטה, ומי שזוכה להתגבר עליו ולהעלות את המוח, שזה המוח שבנחמן, להעלות אותו, להתחיל להריץ אותו כלפי מעלה, אופ, פתאום זה נהפך לו למסך חדש, הוא צריך עוד פעם לעצור, אבל עכשיו העצירה היא לא כמו פה, כמו קודם. מקודם היה צריך לעצור את עצמו מתאבות, מדברים לא טובים, אבל עכשיו זה לא ככה. עכשיו להפך, הוא צריך לעצור אותו את עצמו מדברים יותר מדי טובים. אז, אז, אז נהפך לו המניעה שהייתה לו מקודם לעשות את המצוות, שעשה אותם בשמחה, נהפך לו עכשיו למניעה, למניעה מן הקודש. כי הכתר פרוס בין הנאצלים לבין המעציל. כמו שכתוב בתורה הנ"ל, כי הכתר הוא כמו מונע ומעכב את המוחין מרדיפתן להשיג אור האינסוף.
אבל זה המניע והמעכב, הוא עיקר התכלית שלמות התיקון. עכשיו זה להפך, קודם התכלית להתגבר על המניעות ולעשות את המצוות. עכשיו עיקר התכלית זה לעצור. נכון, עיקר התיקון זה לעצור במקום הנכון, כי אי אפשר להשיג השגת אור אינסוף על ידי זה דייקה. דווקא על ידי שאדם יעצור במקום, אז ייפתח לו המוח. אם הוא ימשיך הלאה, יישרף לו המוח. נמצא שמונת עשיית גשמיות, עשיות גשמיות, שהוא עיקר המניעה והמעכב, המסך המבדיל והמונע מהשגת אלוקותו יתברך, כשזוכה לטהר ולקדש את העשייה, על ידי עשיית המצוות בשמחה, אזי מזה דייקה עיקר התיקון. הכל מתחיל מזה, אם לא יהיה לו את ההתחלה הזו, כשהגיע, שאפילו שהוא יצליח איכשהו לרדוף אחרי השכל, אחרי השגת אור אינסוף, אבל למה הוא רודף את זה? אם אין לו מצוות מעשיות, למה הוא רודף את זה? כי הוא בעל גאווה, כי הוא רוצה להכיר את השם, הוא רוצה להידבק בהשם, הוא רוצה להיות הכי גדול, כמו אדם הראשון שרצה לעלות למעלה במדרגתו, הוא רוצה להציץ במה שאין לו רשות, אז דווקא החיסרון הזה ישרוף אותו, דווקא זה, הרצון הזה ישרוף אותו, כי אין לו את הבסיס. העיקר הבסיס זה בדיוק הפוך, לעבוד את השם בתמימות, בפשיטות, בשמחה, אף על פי שהוא לא זוכה, אף על פי שהוא לא, אין לו כלום. ועם כל זה הוא שמח ועובד ומתאמץ בעשייה נכונה, על ידי זה נבנה לו הכוח לעצור כאשר יגיע העת לזה. כי עולה על ידי זה למעלה למעלה, עד שנעשה על ידי זה די כבנת כתר, שהוא גם כבנת מונע ומעכב, זה המונע והמעכב, הוא עיקר תכלית שלמות התיקון כנל. וזה מנצוף מעשה במחשבה תחילה. שסוף המעשה, התכלית שלו היא למטה, היא למעלה למעלה, בתחילת המחשבה. כי סוף מעשה שהוא תכלית גשמיות העשייה, הוא במחשבה תחילה. באמת זה אותו הכוח, אותו הכוח שעוצר את האדם למטה מלהתקרב אל הקודש, זה אותו הכוח שבסופו של דבר יעזור לו לעצור למעלה, במקום שצריך לקבל שם את ההשגות שהוא מבקש. כי הכתר הוא שורש כל המוחים, שמחשבות כידוע. וזה עיקר התכלית והתיקון. כשזוכים להשלים כוונת הבריאה, להעלות סוף המעשה לתחילת המחשבה. כאשר אדם זוכה את כל העבודה שהוא עושה, את כל המצוות שהוא עושה, להעלות את זה למעלה, למעכב את המוחים, להשיג שם אור אינסוף, אז הוא זוכה לתכלית התיקון. דענו שמגשמיות העשייה שנת סוף מעשה, מזה דייקה יזכו להשיג תחילת המחשבה שובנת כתר. נעשה על ידי תיקון העשייה דייקה. דווקא על ידי שעושה את המצוות בשמחה, דווקא על ידי זה יזכה להגיע עד הכתר ולא לפרוץ אותו. כי הכוחות הם כל כך דקים, כל כך עדינים, שמי שיעלה למעלה, אפשר לעלות למעלה בלי זה. אפשר לעלות למעלה בלי מצוות מעשיות, רק אז לא יהיה לו את הכוח לעצור. הוא יישרף בלי שום ספק, אין שום ספק. כשהוא יגיע לכתר, אז הוא יישרף שם, בלי שום ספק. לא יהיה לו מה שיעצור אותו. דף רק אדם שמוכן להשפיל את עצמו ולהנמיך את עצמו ולרדת לעשיית המצוות, דווקא הוא יוכל אחר כך כאשר העלייה שלו ההתקדמות שלו והרדיפה שלו להסיר את האור אינסוף יעבוד מחמת השמחה שבו, רק הוא יוכל לעצור את זה בזמן, כאשר יגיע העת לעצור. מי שהוא, הגאווה שלו היא זו שמניעה אותו, הוא לא יוכל בשום אופן לעצור. הוא להפך, הוא יתנהג עם המעצורים למעלה, כמו שהוא מתנהג עם המעצורים למטה, הוא יבעט בהם, כמו בטהובן. בטהובן היה, שהיה בעל המוזה, שהיה כותב זה, אוי למי שהיה מפריע לו. פעם אחת נכנסה המשרתת באמצע שהוא כתב איזה סימפוניה, הוא כמעט הרג אותה. שמה את מפריע עכשיו? עכשיו אני בדבקות. והצדיק הוא בדיוק להפך, אם מישהו מפריע לו בזמן הדבקות, ישר הוא פונה אליו, ישר הוא מבין שהשבור אומר לו, תעצור רגע, כן, מה אני יכול לעזור לך? מה אתה צריך? מה אתה רוצה? ישר הוא עוצר. מאיפה הכוח הזה? הרי הלב בוער באותה שנייה. זה כזה אור נפלא, זה כזה אור נערב. בשביל זה אני עובד כל החיים, וזה אני רוצה להשיג, ופתאום עכשיו ברגע שאני בסכימת בסיס, אתה מפריע לי? דווקא. דווקא שהוא מפריע, עכשיו תעצור, כי השם אומר לך תעצור, אם הגעת כל כך גבוה ועוצרים אותך, זה סימן שאתה, זהו, הגעת לקצה, תעצור כאן, כי אם לא תעצור כאן, השם ישמור. דווקא כדי שהוא עוצר, אחר כך יפתח לו כזה אור נערב, כזה אור יפה, כזה אור עדין, כזה אור נפלא. ודווקא, אז רק מי שיכול להוריד את עצמו למטה, למצוות מעשיות, הוא יכול אחר כך לעצור את עצמו במציאות הקשה הזאת, שהוא בוער למעלה ונפתחים לו כל היכלות ועוצרים אותו, אז לעצור. והכל תלוי בזה תיקון העשייה. דהיינו, עשיית המצוות מעשיות. שזה זה עיקר השגת אלוקות. ועל כן אמרו בתנו זל, עתידים צדיקים שהם מחצתם לפנים מלאכי השרת. מלאכי השרת שהם אין להם את הכוח הזה, הם נשרפים באמת. לכן הם נקראים שרפים, הם נשרפים, הם עולים, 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 ונשרפים. ויש מלאכים שנשרפים כל יום. יש מלאך שנברא באותו יום נשרף. יש מלאך של 500 שנה, שהוא עובד את העבודה שלו 500 שנה, עד שהוא נשרף, והשרפה שלו, זה השלמות שלו. הוא נכלל בשורש שלו וגמר, אבל אין יותר מלאך, הוא לא נשאר, אין יותר את זה. אנחנו לא ככה. אנחנו עתידים לעמוד לפני השם דרך בשיא הקרבה, ועם כל זה להישאר, זה מין תהליך, זה שוב אותו דבר, אותה סתירה. איך נהיה אנחנו כשאנחנו דבוקים בהשם? זה שם כן ישנו, לא ישנו. זה מתי ולא מתי, כן נוגע, לא נוגע, זה הכל אותו מקום שאי אפשר לעמוד עליו.
שנאמר כעת יאמר ליעקב לישראל, מה פעל אל? אז עתידים צדיקים, שהוא מחיצתן לפני מלאכי השרת. מה זה מחיצתן? מחיצתן, שמו את המילה הזו, מחיצתן דייקה, שמונת כתר, זה המחיצה. לכל אחד יש מחיצה, אי אפשר לדבק בהשם בלי מחיצה. זה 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 ביטול, זה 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 אין יותר מציאות מי שאין לו מחיצה. חייב שיהיה מחיצה, רק המחיצה של עם ישראל תהיה כל כך עליונה לפני מלאכי השרת, שזה הכתר, שמונת מחיצה, כי הוא פרוס בין הנאצלים לבין המעציל. וישראל ישיגו השגת אלוקותות בחלגי זה דייקה, ובזה יהיו גבוהים מן המלאכים. כי המלאכים הם עומדים, ולא עמדו בניסיון של זה העולם המגושם. מלאכים הם זוכים מבחינת כתר, הם לא יכולים, אי אפשר להעלות אותם כך למעלה, הם יישרפו. אם המלאכים שקדוש ברוך הוא רוצה בקיומם, הוא חייב לעצור אותם הרבה קודם, כי אם הוא יפתח להם את העולמות האלה, הם יישרפו. כי אין להם את הבסיס. ועל כן אפשר להם להשיג אלוקותות ברך כמו הצדיקים, כי לא יוכלו לקבל ריבוי האור, מחמת שאין להם כלים ומחיצות בדעתם, לעכב וההשגה אצלם. ולכן נקראים שרפים, כי הם נשרפים ונתלהבים מאור השגתם העצומה, מחמת שאין להם מחיצות לעכב, מחמת שאין להם מצוות מעשיות. כאן, אז הוא לא מביא פה את הסיום של פרשת שקלים, אולי זה יהיה בהמשך, פה נעשה פתאום לפסח. התחלתי את זה פה בלי הכנה, הנה פה זה. הוא דיבר הרבה על פסח. נראה, בעזרת השם, אם יוצא השם, אז נוכל להבין את זה. בלי לדלג על כל הסימן של פסח. וזהו, כי תשאת ראש בני ישראל לפקודיהם וכולי. היינו, כשתרצה למנות את ישראל. ואז צריכים שמירה ותיקון, שלא יש לו צסית רעד דמות החס ושלום, עדי המניין. כמו שכתוב, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם, כי ברגע שיש מניין יש סכנה של, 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 של נגף, כי המגפה בנת מיטה שולטת חס ושלום עדי המניין. כי עיקר אחיזת הסיטרא אחרא, שסיטרא דמותא, הוא מבחינת מניין. כמו שהוא התחיל לדבר על זה מקודם. כי הסיטרא אחרא מבחינת ביקשו חנוש חשבונות רבים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ישר. ברגע שנברא האדם לבדו, הוא היה ישר. והמה, ברגע שנהיו המה, אז נבראה עוד אחת, נהייתה אישה, איש ואישה, נהיו כבר שניים, המה, ביקשו חשבונות רבים, ישר התחילו החשבונות, כי זה ידוע שהשם ברוך הוא למעלה מהמניין, והמספר, לפני אחד מה אתה סופר? הקדוש ברוך הוא, שזה אור אין סוף, הוא למעלה מהספירה, וכל עיקר המניין והמספר, שנת ריבוי, מתחיל אחר הבריאה, כי אחר הבריאה יש כמה גוונים ופרטים, ושם שייך מניין, שהוא רק במקום הריבוי, איפה שיש יותר מאחד, בצל הקדוש ברוך הוא אין רק אחד, השם אחד ושמו אחד, אבל במקום הריבוי, שזה אחרי הבריאה, שם יש מספר, וזה הדבר אי אפשר להשיג בשום דעת אנושי, איך נמשך הריבוי, שנת מניין ומספר ממקור האחדות, אם יש השם אחד, איך נהיה פה עוד חוץ ממנו, מאיפה זה בא, מאיפה זה, באמת שמענו מהרב, שכל העולמות, כל השבירת כלים, כל החורבן, כל מיטת המלאכים, היה מחמת זה, זה כתוב באריזל, שכל ספירה ברגע שנבראה, אז היא אמרה, אנא אמלוך, אנא אמלוך, מה זה אנא אמלוך? היא הרגישה חשיבות, היא הרגישה את המציאות שלה, ואמרה, אין כמוני בעולם, אין חשוב ממני בעולם, יש רק אצלי, יש גילוי כזה. וכל ספירה ברגע שנבראה, היה בזה תחושה שהיא קיימת, שהיא נמצאת חוץ מאחד. היה אחד בעולם שזה, הוא נקרא, הוא נברא ראש ראשון לכולם, לכן היום הולדת שלו זה באלף ניסן, אלף ניסן זה יום הראשון של החודש הראשון, שהוא ראשון לראשונים, שכשהוא נברא, הוא לא הרגיש שום ישות להפך, הוא צעק צעקה נורא, איך זה ייתכן? זה לא ייתכן, אין עוד מלבדו. וברגע שהוא נברא, הוא צעק כנגד עצמו. הוא צעק, איך זה יכול להיות שאני ישנו? לא יכול להיות שאני ישנו, אני ודאי איננו, אסור שאני יהיה, אני חייב להתבטל, חייב לסרוף אותי עכשיו על המקום. איך שהוא נברא, ישר הוא צעק, לא מוכן, לא מסכים, מוחה נגד המציאות הזאת, יש רק השם אחד. וממנו נמשך אחר כך, מהיערה ההיא, נמשך אחר כך הצדיק, שיש לו כוח לבטל את הכל, ולעבוד את השם דרך, ולמסור נפשו על השם דרך בכל שנייה, בכל רגע, אז שהוא יכול להחזיר את כל העולם למוטב. כי אפילו הספירות העליונות, שאני לא יודעים מה זה ספירה, אין לנו שום השגה ושום תפיסה מה זה הספירות העליונות בעולם, למעלה מהאצילות, אין לנו התחלה של ההבנה מה זה. והם אפילו נכשלו בדבר הזה, כי לא היה להם את היכולת לבטל את זה. זה דבר שהוא בלתי נתפס בשום שכל, איך נברא, יכול להבין שהוא לא נברא. זה אי אפשר לתפוס את זה, אבל אותו צדיק, אותה נשמה, אותו אור עליון שממנו התחילה הבריאה, הוא הרגיש את זה, מיד בהתחלה הוא תפס את הנקודה הזו שאין עוד מלבדו, זה לא יכול להיות, אם אני פה, זה לא יכול להיות שאני פה, אני לא יכול להיות פה, אסור שאני אהיה פה, אני בטח לא פה, אני לא פה, יש רק השם אחד, וישר הוא ביטל את עצמו ותכלית הביטול, והקדוש ברוך הוא המשיך, הוריד אותו הלאה, הוא לא שמע לו, אבל הוא מעולם לא טעה לחשוב שהוא משהו, הוא מעולם לא טעה, לכן הוא יכול לתקן את כל העולם כולו.
זה כולם שואלים, למה רבי נחמן? למה רבי נחמן? מה לעשות שכל האחרים הרגישו משהו? מה לעשות? עם כל הגדולה של כל הצדיקים, כולם הרגישו משהו, להשיג את הביטול, זה נקרא יחידה בתחתית מעלה העליונה, להשיג את הביטול האינסופי הזה, זה מה לעשות שאי אפשר, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד, זהו, אי אפשר, זה כל נברא שנברא אחר כך, הוא כבר נכלל בתוך העניים לא חזה, הוא כבר, אפילו שאני לא יודע לדבר שם, זה גדול עליי, זה מקומות גבוהים, אבל עם כל זה, הראשון שבראשונים הוא היחיד שעשו אותך יכול לעשות את התיקון. אז זה מה שאומר, שאי אפשר להשיג בשום דעת אנושי, איך נמשך הריבוי, שמונת מניין במספר, ממקור האחדות, אני מקווה שהרב לא יקפד עליי, שאני מקליטים את הדבר הזה שאמרתי עכשיו, זה מסוכן פה, זה יש להבה הדברים האלה. זה סכנת נפשות לדבר בדברים האלה, כי זה דברים גבוהים שכל אחד מהמציאות האלה שאני דיברתי עכשיו כנגדם, כאילו יכולים לשרוף אותי בחלקיק השנייה, רק שברוך השם אני עדיין פה, עוד לא, אבל זה מסוכן, תדעו לכם, זה מסוכן, לא לדבר מזה הרבה, לא לדבר מזה הרבה, זה דברים עליונים ודברים נעלמים ודברים גבוהים מאוד, ופחד פחדים לגעת שם, רק שמה לעשות שאנחנו שמענו את זה. אז אם שמעתי את זה, אז אני מספר גם את זה לכם, אבל תדעו לכם שזה פחד, מדברים פה במקומות נוראים, זה המבדיל בין קודש לקודש, ולא סתם בין קודש לקודש, בין קודש קודשים לקודש קודשים, זה אי אפשר לדעת על מה אנחנו מדברים בכלל. רק שוב, כיוון שכבר אמרו את זה במינים לפנינו, אז אפשר לחזור על זה. גם כן לא בפשוט, לכן אני מזהיר אתכם שזה מסוכן, זה דברים מסוכנים, זה דברים עדינים. בכל אופן, ננסה להבין מה אנחנו פועלים בפרשת שקלים, למה אנחנו צריכים לקרוא פרשת שקלים לפני פורים. אז נחזור לדבר הזה, שהשקלים באו להסיר את הנגף. כי הנגף הוא מגיע במקום שיש מניין. כי המניין הוא מתחיל רק אחרי הבריאה, רק במקום ששם מתחיל חשבונות רבים. שם מתחיל המניין. ואי אפשר להסיק בשום דעת אנושי איך נמשך הריבוי, שמת מניין ומספר, ממקור האחדות. דיינו בנת פעולות משתנות שנמשכים מאחד הפשוט התברך. את הדבר הזה אי אפשר להבין. איך נהפך האחד הפשוט לחשבונות רבים, לריבוי, אי אפשר להבין את הדבר הזה. כי זה אי אפשר להסיק עכשיו בדעת, כי אם באמונה לבד. אפשר רק להאמין שזה ככה, שבאמת אין עוד מלבדו. באמת כל מה שאנחנו רואים פה בעולם, כל ריבוי המיליוני, מיליארדי פרטים שבעולם הזה, הכל איננו בכלל. זה לא נכון, זה לא קיים, זה לא נמצא. יש רק הוא שתברך, הוא לבדו, הוא אחד ושמו אחד, אין עוד מלבדו. ואי אפשר להבין איך שזה, איך זה, הרי אני רואה בחוש מיליון דברים. אז אי אפשר להשיג את זה בדעת. רק באמונה אפשר להאמין שככה, שזה באמת, למרות שהחושים והדעת הם כולם צועקים, יש עולם ויש פה דברים ויש פה עניינים. זה לא נכון, זה לא נכון, יש רק השם אחד ושמו אחד, ואי אפשר להשיג את זה עכשיו בדעת, כי אם באמונה לבד, שממשיכים לנו הצדיקים הגדולים הנ"ל, שזוכים להשגת התשעה היכלים. רק הצדיקים האלה שיש להם את הביטול האדיר הזה, שהם לא רודפים להשיג את השם יתברך למעלה מהמדרגה שלהם. ברגע שעוצרים אותם נעצרים, מי שלא ראה הצדיק, הוא לא יודע על מה אני מדבר. זה כזה דבר משונה, שבאמצע תפילה, באמצע פתאום מגיע איזה מישהו, מושך לו ביד, פתאום בבת אחת, הוא אין תפילה, כלום יש רק את הבן אדם הזה, הוא פונה לה, והוא כולו אצלו, ואי אפשר לתאר את זה, איזה מין ביטול זה, הרי לפני רגע אתה היית בוער, והיית באמצע עשייה, היית, רבנו עוד יש כמה סיפורים ממנו, שהיה עושה דברים בהשגות שלו, שכל עולמות תלויים בהם, וברגע שבא מישהו והפריע לו, ישר הוא אמר, בסדר, טוב, זה כמו שאתה אומר, כמו שאתה רוצה, וביטל את כל הדעת שלו, ואת כל התהליכים שהוא עשה, ואת כל התיקונים שהוא כבר תיקן, עזב את הכל, ושינת, היה מבט שלו חיה. הבת שלו חיה, הוא לא קרא לה בשם, נולדה לו בת, והוא לא קרא לה בשם. עבר שבוע, ויש קריאת התורה, ויש שבת, ויש שני וחמישי, אפשר לקרוא לה שם מתי שרוצים. הוא לא קורא לה שם, עבר עוד שבוע ועוד שבוע, והתחילו כל המתנגדים לדבר על רבנו, הנה עוד שיגעון, עוד שיגעון. הרבי הזה, המשוגע הזה, עוד פעם, שיקרא, יש לך בת, אין לה שם, יש לה כבר שבועיים, אין לה שם. אז התחילו לדבר. אז ניגש לרבנו רב חי, כלומר, אמר לו, רבי, עולם מדברים, למה אתה לא קורא שם לבת שלך? לא, טוב, תקראו לה חיה. טוב, תקראו לה חיה. אחרי יום הגיעה השמועה ממז'יבוז שהאימא של רבנו נפטרה. ואז הבינו שרוצה לקרוא לה פייגה. רוצה לקרוא לה פייגה, והוא חיכה עד שתגיע השמועה, כי זה הוא ידע ברוח הקודש שכבר היא נפטרה. רק שלא לא פועלים בעולם, אה? אסור לקרוא לה בחיים עד שמסעה. בסדר, אשכנזים לא. והוא לא רצה, זה כלל אצל הצדיקים, הם לא פועלים שום דבר ברוח הקודש, הם צריכים תמיד כל הדבר, אתם רוצים להגיד משהו לצדיק, למרות שהוא יודע כל מה שנעשה איתנו, צריך להודיע לו, עד שזה לא מגיע אליו מלמטה, בדרך העולם הזה, הוא לא מתייחס לזה, הוא לא פועל עם הדבר הזה. אז רבנו חיכה שתגיע השמועה בעולם הזה, שמה שלא נפטרה, וזה יכול לקרוא לפייגה. פתאום יום אחד לפני זה הגיע חייקל, כבר שבועיים הוא מחכה, והוא כבר סובל את כל הביזיונות, והוא ממתין עם התיקון הזה, עם הילדה הזאת, והוא אמר לו, טוב, מה אתה אומר? הוא אמר לו, תקרא לה כבר שם, טוב, תקרא לה חיה.
שאלה חיה, ושנודע אגר שאם שלא נפטרה, אז הוא אמר על הילדה, אז הוא אמר, היום זה זרקנו ילדה לדנייפר. הוא זרק ילדה, הוא זרק ילדה, הוא זרק את הילדה שלו לנער, הוא זרק אותה, לא מבינים למה, בגלל שזה מטומטם אחד, רבי חייקה לא מטומטם, אבל יחסית אליו, בגלל שאין לו סבלנות לחכות, בגלל שהוא לא מבין מה הרבי עושה, אז צריך לבטל את הכל? זה כל החדיר, אנחנו לא יכולים להבין את זה. איך זה, שרב חייקל מגיע, הוא שומע שזה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עזוב, כל התיקונים שלך עשית, תעצור. תבטל את הכל, הוא מבטל את הכל. הוא פשוט, לא אכפת לו. הוא זורק את כל מה שהוא עשה, הוא הולך לכיוון חדש, הוא בכלל לא יודע למה, הוא לא יודע לאיזה כיוון זה הולך, הוא לא תכנן את זה, זה משהו חדש לגמרי. כיוון שזה בא, כיוון שהמעכב עיכב, על המקום הוא מתבטל, הולך לכיוון החדש. ודווקא על ידי זה משיגים הרבה, ודווקא על ידי זה יהיה התיקון, לא על ידי כל החשבונות, ולא על ידי כל התכנונים, הכל בטל ומבוטל באותו הרגע שהכתר אומר די, סטופ. אז דווקא אומר, דווקא האלה, הצדיקים האלה יכולים לתת לנו את האמונה, להאמין, שכל מה שנעשה איתנו, וכל מה שזה הכל מתעוד בר, יש רק השם, אין עוד מלבדו. כי אלו הצדיקים, הזוכים להשגה הזאת, הם כוללים ומייחדים כלליות הבריאה, שמונת מספר ומניין, שהוא בחינת אחר הבריאה, הם כוללים הכל בקודם הבריאה, אצלם אין פה, אין בו כלום חוץ מהשם יתברך, אין רב חייקל ואין בנות ואין אמא, אין כלום, יש רק השם לבד. וברגע שזה הולך, הקדוש ברוך הוא מוליך את, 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 את התיקון בדרך כזו, אז הקדוש ברוך הוא עושה, זה לא, אין, מה, אין, אין פה מה לדבר בכלל, אין פה שאלה בכלל, כי הם כוללים הכל בקודם הבריאה, בשורש האחדות, הכל פה אחד, ככה, ככה, זה לא משנה, זה הכל השם אחד. כי הם משיגים השגות אלוקות, מאחדותו יתברך והתעלה, נתמתי ולומתי, ונתרדיפה ומעכבת שנשים אצלם התשעה היכלים ענן. ואלו התשעה היכלים, בשורשם למעלה, הם גבוהים ונעלמים מאוד מאוד בתכלית האלם, איך שהצדיק משיג אותם. אין לנו שום השגה בזה, אנחנו לא יודעים מה זה, רק שמענו שיש כזה דבר, את המילים אנחנו מבינים, כי המילים הם אותם מילים שמדברים פה למטה גם כן, אבל באמת המציאות של העולם הזה, של ספירת הכתר, של ההיכלים שנפתחים שם, הוא אומר זה נעלם מאוד, אנחנו לא יודעים מה זה, נעלמים וגבוהים מאוד, מאוד בתכלית האלם, את אורות הצחצחות, שהם למעלה מהספירות, זה למעלה מהספירות, אני ספירות לא יודע מה זה, אז אורות הצחצחות אני בטח לא יודע מה זה, כי לית מן דקאי מבו, אין מי שעומד עליהם, ולא מדבקין, ולא לא ידיען, אי אפשר לדבק בהם, הם לא ידועים לאף אחד, אבל אף על פי כן, מחמת הרדיפה והמעכב, עד איזה מכה הרדיפה במעכב, כי אדם רוצה להשיג את זה, האדם מרגיש שהם ישנם, בתוך תוכו האדם יודע שיש פה כאלה דברים בעולם, אני רוצה להשיג אותם, הוא בוער, הוא רוצה את אור אין סוף, אז הוא רודף להשיג אותם, עוד שהוא לא יודע מה זה, הוא רק מרגיש שיש את זה והוא רוצה את זה, אבל שהוא זוכה לעצור את המעצור כאשר הכתר מעכב אותו, והוא זוכה לעצור, על ידי זה יש ההקעה של הרדיפה במעכב, עד שנשים כביכול מנת החלות בהשגה, את מספר ומניין, ואז נפתח פתאום מהשם אחד, מאור אין סוף, נהיה תשעה היכלים, שזה מספר ומניין, כי הם תשעה היכלים, ואלו התשעה היכלים, שורש כל הספירות שהם שורש המספר והמניין, כי אלו התשעה היכלים, הם אורות הצחצחות, שהם שורש הספירות כידוע, אני לא מבין כלום מה שאני אומר, שמשם משכים כל המספרים שבעולם, שמנת כלליות הבריאה, כי זה ידוע, שזה מי שאומר פתח אליהו, אליהו הנביא שם, הוא אומר את הדברים האלה, שמאותם הספירות, מאותם האורות שיצאו מהקדוש ברוך הוא, מהם נברא כל הבריאה כולה, ולכן ממספר תשעה היכלים, לכן יש תשע, לא עשר, תשעה די כאן, כי מספר תשעה הוא שורש כל המספרים שבעולם, ידוע בחוש, שהמספר כלל אצל תשעה, יש מאחד עד תשע, שם זה נפסק, כי אחר תשעה חוזר המספר למקור האחדות, שהוא עשרה, שהוא מנת אחד, העשרה זה עשירית אחת, זה כבר נהפך להיות שוב אחד, כי עשרה הוא עשירית אחת, וכן הולך המספר התשעה עשיריות, ואחר כך חוזר נכלל באחד, שהוא לוקחת מאה אחת, אז המאה חוזר לאחד, וכן לעולם כידוע, ובאלף זה שיא השלמות, האלף חוזר לאלף, נמצא שעיקר שורש המספר הוא תשעה, ואחר כך חוזר הכל נכלל באחדות, כי כן הדבר באמת, שהמספר במניין חוזר נכלל תמיד באחדותו יתברך. מי שבאמת לא יפסיק באמצע ולא לא, לא מפריש ב, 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 בקדושה, אז תמיד הוא חוזר אל האחדות. כמה, עם כל הריבוי, כמה שהוא לא יזכה יותר ויותר, תמיד הוא חוזר אל האחדות. שזה עיקר תיקון כל העולמות. כי באמת שורש המספר נמשך מאחדותו יתברך, לפני תשעה היכלים ענן. באמת ככה הקדוש ברוך הוא, זה הסוד שהמשכת המניין מהאחד הפשוט, ששם אין שום מספר במניין. הכל שם בסוד הזה, בנקודה הזו, בכתר העליון, ששם נפתחים התשעה היכלים הנ"ל, שנשים על ידי הרדיפה והמעכב הנ"ל, שנתמתי ולומתי רצו ושוב, רצו ושוב, שהם שווים ורצים תמיד, נכללים באחדותו יתברך.
כי שם העניין של מתי ולא מתי, רצו ושוב, רצו ושוב, זה, הוא רץ, הוא נעצר, הוא חוזר, אבל שוב הוא רץ, רצו ושוב, כל הזמן, הוא כל הזמן רודף להשיג, רק יש לו את הגבול, לא לעבור יותר מדי, לא לעבור את הגבול, ואז שהוא נעצר, הוא שוב חוזר רגע לאחורה, ועוד פעם הוא מתחיל לרוץ, וזה רצו ושוב, רצו ושוב, ודווקא זה, ככה נכללים באחדות השם יתברך, ואינם נפרדים לעולם עם קורא האחדות, אפילו שהוא שב, אפילו שהוא בשוב, אבל הרצון שלו דבוק ברצו, הוא דבוק בהשם, הוא חוזר, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו לחזור, הקדוש ברוך הוא עיכב אותו, לכן הוא חוזר, אבל כשהוא חוזר, הוא עדיין רוצה את השם כמו קודם, הוא לא מפסיק לרצות, ולכן רק 9 היכלים, לכן אין פה 10, כי ה-10 חוזר אל האחדות, כי אחר שמגיעים לתנת 9 היכלים, אז היה מקום, מקום שהם הולכים, שם הם שווים ללכת, ברצו ושוב, כי אפילו אחר כך, אחרי שה-9 היכלים נפתחים, הרצון נשאר אחד, הוא תמיד נשאר באחד, ונדמתי ולא מתי, וחוזרים לקלים באחדותו התברך, אין לעולם פירוד מהשם התברך, אפילו כשיש לו 9 היכלים, נמצא שלא 9 היכלים, שהם שורש כל המספרים שבעולם, הם מקושרים ומיוחדים, באחדותו התברך, אז אפילו שהם 9, הם לא נפרדים מהשם יתברך, כיוון שזה במדרגה עדיונה כל כך, וגילוי אדיר כל כך, וזה נעשה רק אצל אנשים צדיקים כל כך, שאין להם שום הרגשת עצמם, אין להם שום טיפה גאווה, שום ענה המלוך, לכן אפילו כשנפתח להם לתשעה היכלים, הם חוזרים ונדבקים ברצון האחד להשם יתברך, ומי שזוכה להשגה הזאת, אז הם מתבטלים כל הכפירות, אין שום כופר לא יעמוד על ידו, כל כופר שיגיע לה ויחזור בתשובה, מתבטל סיטרה דמותה, אין יותר מוות בעולם, יכול לבטל כל מיני מוות, שאומנת ביקשו חשבונות רבים שהם החקירות והכפירות הנמשכים מהריבוי, כי מי שעולה לשם מחמת הגאווה שלו, מחמת שהוא רוצה להיות גדול, הוא רוצה להבין, הוא רוצה לדעת, זה לא רע לדעת, אבל תדע מי אתה, דע לפני מי אתה עומד, לפני שאתה עומד, תדע מי אתה, זה ככה דרשו, כתוב בכל חזן, הורים לו לפני דע, לפני מי אתה עומד, שאתה דע, תדע לפני מי עומד לפניך, לפני מי אתה עומד, אבל אפשר להגיד את זה גם הפוך, דע לפני מי אתה עומד, דע לפני שאתה מתחיל להתפלל, מי אתה עומד, שאתה עומד פה עכשיו להתפלל, דע קודם כל מי אתה, לפני שאתה יודע, אתה מתחיל להתפלל, תדע מי אתה, ואז תוכל להתפלל, כי אם הוא לא יודע מי, הוא רק רץ קדימה, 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 הוא יסרף שם. ואז הוא נכנס לשרף הכוונה, שהוא נכנס לכפירות, הוא מתחיל להבין יותר טוב מהצדיקים, הוא מתחיל לפתוח דרכים שאף אחד לא חשב עליהם, שאין בהם שום תועלת, שום קדושה, והכל נמשך מהריבוי, כי זה הצדיק שזוכה להשגה הזאת, לכלול כל המספרים במניין שבאים אחר הבריאה, לכלול הכל במקור האחדות, לדי השגת התשעה היכלים הנ"ל, אז הצדיק הזה רק הוא יכול, הוא יכול באמת לא להתבלבל מהריבוי, וכמה שלא ייתנו לו, וכמה שלא ישפיעו עליו, וכמה שלא ירימו אותו, תמיד הוא רק אוסף להשם אחד, אין אצלו ריבוי. וזה בנת מצוות שקלים. זה המצווה של השקלים שציוו אותנו לתת לצורך קורבנות ציבור וקטורת ונלכת המשכן, כי מהשקלים האלה, מזה היו לוקחים את כל החומרים, את כל הבהמות לקורבנות ציבור ולמלכת המשכן, כי זה מצוות שקלים שמביאים מהם קורבנות, וקטורת, אז זה נמשך שמחה. הקטורת ישמח לב, כל עבודת הקורבנות, כל עבודת, בפרט הקטורת, זה המעולה שבכולם, זה לרדת למטה, לתוך הקליפות, שזה עשיית המצוות בשמחה, להוציא את השמחה משם, שזה מפואר שם מברש, ובתוך תורה כף דלת, מי שמכיר אותה. וכן בקורבנות כתיב שמחה, גם הקורבנות עושים את העבודה הזו, שמחתם בכל משלח ידכם, שגם הקורבנות זה העבודה של להעלות את מהבהמיות, שהקורבן זה הבהמיות, זה כוח הבהמיות להעלות אותו למעלה אל השמחה הקדושה. וכן בפסוקים הרבה שהקורבנות הם כולם בשמחה, שעדי השמחה הזאת של קורבנות וקטורת זה בנת עשיית המצוות בשמחה, עדי זה מלאים הקדושה מהקליפות, זה תחילת העבודה, זה המנוע שמניע את כל התהליך, עד שזוכים להשגת התשעה היכלים כנ"ל, וזה בבית המקדש, זה בקודש קודשים, לכן יש 10 קדושות שעולים מהקדושה התחתונה, מהקדושה התחתונה, משם מעלים את הניצוצות שנפלו אל הקליפות, ומתחילים לעלות למעלה עד קודש קודשים, ששם התשעה היכלים שתכלית ההשגה. ואז שזוכים להשגה הזאת, מתבטל סדרה דמותה, והכפירות הנחזים במניין והמספר, כי נכלל המניין והמספר באחדותו התברך, ולכן צוותה התורה לתן שקלים לצורך קורבנות וקטורת, לכן השקלים באים לצורך הזה, בעת המניין, כדי שלא יהיה בהם נגף, לפקוד אותם, כי הנגף עכשיו הסביר לנו רבי נתן, שהמניין הוא גורם מוות, למי שלא זוכה לחזור ולכלול את המניין באחדות השם יתברך, אז משם נמשך סטרא דמותא, משם נמשך חשבונות רבים, משם נמשך החטא, משם נמשך כל הכפירות, אז רק צדיק גדול יכול לעבור את זה בשלום, אבל עם ישראל, איפה שאנחנו נמצאים, אנחנו איך נעבור את זה בשלום, אנחנו צריכים עכשיו לספור אותנו, אז אנחנו מעוררים את המניין, מעוררים את הכוח של הקליפות, איך, אז ישר פה
יש איום של שישלוט בנו הנגב. אז יש לנו, נראה, זה עם גדול אנחנו, וכמה אנשים יש לנו, וזה זה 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 כבר סכנה. זאת אומרת, תביאו שקלים לעבודת כבוד המקדש, שהם שם נעשה כל התיקון, כל העליית ההיכלות עד למעלה למעלה, לבטל את ה, לבטל סתרא דמותא, לכלול הכל חזרה באחדות השם. כי נתבטל סתרא דמותא, שהוא סתרא אחת, ננחת במניין, הוא מתבטל על ידי השקלים שמצורך הקורבנות וקטורת, שהם לתעשיית המצווה בשמחה. אז השקלים שהם באים לעבודת הקורבנות, אז כיוון שהם באים לעבודה שהיא עושה את העבודה הזו, לבטל את סתרא דמותא, על ידי ביטול המניין, ביטול המספר, על ידי הכלליות, באחד, באחד, אחד, ברוך הוא, ברוך שמו, אז על ידי זה נתבטל כל האחיזה של הקליפות במניין, שהם באו השקלים. אז על ידי זה נכלל המניין, אחדותו התברך, על ידי השגת ישעי חלים. זה מנת מחצית השקל. לכן נותנים מחצית השקל, שזה עכשיו אנחנו עומדים לפני פורים, עכשיו זה, זה המצווה הראשונה, זה התיקון הראשון, מלבד מה שהוסיפו לנו רבי נתן, לומר 30 יום לפני הפורים, הצילנים קליפת המן המלאק. אז התיקון, מה? האם אומרים מים? יש מחלוקת בדבר הזה, בכוכבי אור כתוב 30, העולם אומרים 40. כנראה שנתחיל ב-30 ונמשך ב-40. גם כל החיים זה טוב להגיד את זה. כן, אבל נכון, בכוכבי אור כתוב 30. 40 זה נהפך ל-40, איכשהו. אני לא יודע איך. אולי בשיח ספקות צריך לבדוק שם. אבל התיקון הראשון שחכמים תיקנו לנו זה מחצית השקל. זה פרשת שקלים. זה ממש נלמד את זה עוד מעט. עוד שבועיים. מחצית השקל די, דווקא חצי שקל. מחצית השקל תרומה להשם, כי השגה הנפלאה הזאת, שמשגה את התשעה היכלים הנ"ל, שזוכים על ידי השקלים, שנת עשיית המצווה בשמחה, זאת השגה מנת מחצית השקל. זה תמיד חצי. מנת מתי ולא מתי. זה הכוח שנותן לבן אדם את הידיעה הזו, שכשעוצרים אותך תעצור. כשעוצרים אותך תעצור, כי אתה לא שלם, אתה לא יכול להשיג אור אינסוף. אתה לעולם חייב לעצור באמצע. כמה גבוה שלא תעלה, אתה חייב תמיד לעצור, כי אור אינסוף אין מי שישיג אותו. יהיה הגדול שבגדולים, לא יכול, תמיד חייב לעצור כאשר עוצרים אותו. אז החצי הזה, המחצית הזו, שחוצים את העבודה שלו ומפרים לו באמצע ועוצרים אותו, מאיפה יהיה לו את הכוח לעצור? המחצית השקל ייתן לו את הכוח לעצור. את רדיפה ומעכב, צריך לעמוד על המשקל תמיד, וזה זה משקל, זה איפה הרב בדיוק עכשיו הרב יצא. הוא דיבר חצית השקל, שהשקל הוא המשקל, שזה המשקל. מתי לרדוף, מתי לפעול ולרדוף להשיג את השם ומתי לעצור. זה כזה דבר עדין, כי לפעמים צריך דווקא לרדוף, אפילו שעוצרים אותו. כי לא, לא כל המעצורים הם מהקדושה, לפעמים זה מעצורים שצריך להתגבר עליהם. והאמת שבברסלב, רבינו מלמד אותם את כל המניות לבטל אותם על ידי הרצון. לא לבטל אותם בכוח. רק הוא בעצמו אמר שכשמניחים לי, הרי מה שמניחים לי פתח צר לעבור בו, אני עובר בו. כשסוגרים לגמרי אני פורץ. אז רבנו לימד אותנו שכל מקום שיש לאדם איזה רווח צר שעוד יכול לחיות, אל תפרוץ. כן, כשסוגרים לגמרי אני פורץ. כן. אז כל זמן שיש עוד רווח קצר, רווח קטן שיכול להידחק ולחיות, אל תפרוץ ואל תעשה מלחמות. כאשר סוגרים לגמרי, פה יכול להיות. אני שוב צריך את המשקל הזה. האם לפרוץ? אולי הקדוש ברוך הוא אומר לי, די, אתה עצור כאן, תחכה, עדיין עם הרצון. כי בתורה סמכבה, בתורה שלמה וארוכה, שמדבר מעניין הזה ששבירת מניות זה על ידי הרצון. שאם אדם ירצה את השם יתברך במידה הנכונה לדבר שאותו הוא רוצה, זה תלוי כמה חשוב הדבר שהוא רוצה. אם הוא רוצה דבר קטן, צריך רצון קטן. אם הוא רוצה דבר גדול, צריך רצון יותר גדול. וכאשר הרצון יגיע למדרגה המתאימה לדבר שהוא רוצה, תתבטל המניעה מלבד. לא צריך לפרוץ, לא צריך שום דבר, זה יתבטל, זה פשוט ייפול לפניו מלבד. אז עיקר העבודה זה להגביר את הרצון. אבל שוב, יש בזה משקל, לכן הוא אומר פה, שזה צריך לעמוד על המשקל תמיד. כי אם ירדוף להשיג יותר מהראוי, לפי בחינתו תתבטל להשגה לגמרי, אם הוא יפרוץ במקום שאסור לו, הוא להפך, הוא ייפול יותר מקודם. כי ריבוי השמן גורם כיבוי הנר, זה ממש, זה סתרא דמותא. ואם יעכב ואם ענה ההשגה לגמרי, גם כן לא יסיק לה. אם הוא יעצור והוא יאבד גם את הרדיפה והמעכב, אז גם כן לא יהיה לו כלום. כן, זאת ההשגה מבחינת מחצית השקל. תמיד זה משקל, אדם תמיד עומד, הוא לא יודע האם המניעה שלפניו זה מניעה צריך לשבור אותה, או זה מניעה שצריך לשמוע לה. זה תמיד, הבעיה הזו כל אחד יודע אותה, מהרגע הראשון שמתחיל להבין שיש פה עבודת השם, הוא מתחיל להתעכל בבעיות האלה. אבל בגדול, 99% מהמניעות זה מניעות שצריך פשוט לקבל אותן. לקבל אותן ולהמשיך לרצות חזק מאוד עד שיתבטלו. ולפעמים, לפעמים, לפעמים צריך גם לעשות מעשים לשבור אותן. אבל בגדול, רוב עבודת השם זה לא בשבירות וזה לא במלחמות. מי שהולך בדרך הזו יכול להשיג השגות גבוהות, יכול להתקדם הרבה.
אבל זה לא יביא אותו לשום מקום. בסופו של דבר זה לא יביא אותו לשום מקום, כי לא, זה לא דרך השם. דרך השם, דרכי הדרכי נועם, כל נתיבותי השלום, הכל זה להתרצות לפני השם. אם יש לאדם מניעה, תבוא אל השם ידבר, תתרצה אליו, תפייס אותו שיבטל את המניעה, ואז זה יהיה כמו שצריך. מי אני שאני יכול לשבור פה מניעות, מה אני אעשה פה מהפכות? הרב פעם אמר לנו שמי שעשה מהפכות, כל אחד, אומר זה כלל בבריאה, שאדם שעושה מהפכות, כאשר הוא זוכה לקוח, שבשבילו עושה את המהפכה, הוא עושה יותר גרוע, הוא עושה דברים יותר גרועים מזה שהוא הפך אותו, מזה שהוא הפיל אותו. כי אם ירדוף להשיג יותר מהראוי, לפי בחינתו תתבטא להשגה לגמרי. כי ריבוי השמן גורם כיבוי הנר. אם הוא יפרוץ את המחיצה, אז הוא יסרף. ואם יעקב ימנה לגמרי, ואז ימנה השגה לגמרי, גם כן לא יסיק כלל. אז אם הוא יעצור ויפסיק לגמרי, אז גם כן לא יהיה כלום. כן, זאת השגה עם מחצית השקל, וצריך תמיד להכריע המשקל למעלה. צריך לא לכל בחדותו, התברך תמיד, להכריע את זה למעלה, לא הכוונה לפרוץ את זה, אלא למשוך את זה אל השם בלב, למעלה. לעמוד, אם הלא יודע שלו, כי אדם שעומד מול המצב הזה, הוא לא יודע איך להתנהג. כן לפרוץ את זה, לא לפרוץ את זה, לוותר, להמשיך, מה לעשות? הוא תמיד תעלה את זה למעלה, תעלה את זה להשם, תביא את הספק להשם, תתפלל אליו, תבקש ממנו רחמים, שתלמד לך מה לעשות, איך להתנהג, לכלול באחדותו יתברך תמיד ברצוב השור, מחצית השקל, תרומה להשם, תרים את זה להשם, זה נקרא תרומה להשם, אשרי הזוכל הזה, אבל כן יסתבן נותן שקלים. לכן, ציבור אתה נותן שקלים בית הקמת המשכן, כי כל חדרי המשכן ובית המקדש וכליהם נת כלים והיכלות בקדושה שנמשכים ההיכלים העליונים. הכל מה שיש בבית המקדש, כל החללים האלה של ההיכל והאולם והמזבח וכל הכלים שיש במנורה ומזבח הקטורת והשולחן הכל זה הכל נמשך מאותם ההיכלות העליונות ששורש כולם מבחינת התשעה היכלים הנ"ל. הכל מתחיל מהתשעה היכלים הראשונים, שבהם נמשך כל הריבוי, ולמעלה למעלה זה קודש, הכל נעשה שם בקדושה עליונה, לא רק שזה לא מסתיר את השם, זה מגלה את השם, למרות שזה מניין, והמניין הוא בעצמו סותר, המניין הוא בעצמו מעכב, איך יכול להיות מניין? הרי יש רק הוא אחד, ושמו אחד. אז הספירות העליונות, הכלים האלו, הם למרות שהם ריבוי, אבל זה ריבוי שמגלה את קדושתו יתברך, על ידם עיקר השגת אלוקותו, זוכים להם לתעשיית המצוות בשמחה, כי הם אומרים, תעבוד את השם, תתאמץ בעשייה גשמית, תעשה את זה בשמחה, איך שאתה, מי שאתה, אל תסתכל על זה, אתה מצליח, לא מצליח, זה לא שאלה, תשמח שאתה נוגע בהכל, תשמח שיש השם בעולם שציווה אותך, שמאשר לך, מרשה לך לקיים מצוות. זה מצוות שקלים, זה המצווה של השקלים, שזה מצווה, תת מהכסף שלך, תן את הכסף שלך, ותן את זה בשמחה, ומזה תראה מה נעשה מזה. אפילו שאנחנו לא יודעים כלום, אין לנו שום השגה בהיכלות, אין לנו שום נגיעה בכתר, עם כל זה, אתה נותן מחצית השקל, אתה טס עד אין סוף. על כן יצטרבו ליתן שקלים, מבחינת בניין המשכן. כי המשכן שמונת היכלים הנ"ל נבנה ונעשה על ידי עשיית המצוות בשמחה. הכל חוזר חזרה, להיות יהודים פשוטים, להיות חסידי ברסלב, קופצים ורוקדים ושמחים, עושים מצוות בשמחה. מזה כל התיקונים האלה שדיברנו עכשיו, שהם תיקונים נפלאים, אנחנו מאוד אוהבים לדבר עליהם, אין לנו שום נגיעה בהם, אין לנו שום קשר אליהם. החיבור שלנו אליהם זה על ידי פשוט להיות יהודי טוב, להיות יהודי שמח, תהיה שמח, תבוא את השם, תעשה מצוות בשמחה, בשנת שקלים, זה המצוות השקלים, תעשה את המצוות בשמחה. וכן דבר בתורה הנ"ל, מקדש השם כוננו ידיך, שמקדש שנת ברכת השכל, שאז השכל יורד, שנודע לאדם שיש השם בעולם. עיקר השגת אלוקות היה בבית המקדש והמשכן, שנודעתי לך שם, וזה זוכים רק על ידי עשיית המצוות בשמחה, שאדם חוזר חזרה תמיד אל הפשיטות, אל התמימות, עושה מה שביכולתו, מה שנמצא לפניו, שמח בחלקו, שואף ומושך את עצמו אל השם יתברך, לדעת להכיר את השם יתברך, ועל ידי זה נשים כל התיקונים, עד שלעתיד לבוא בעזרת השם נזכה כולנו להשיג את זה עין בעין, באורות נפלאים, דבק דור אין סוף, אמן ואמן. אמן. זכרו. ברוכים תהיו.